שלום לכם, מה שלומכם היום? האם אתם מכירים מציאות כזאתי שהוא כל היום ביקורתי, כל מה שאת עושה יש לו מה להגיד שלילי והוא מתלונן עלייך כל היום? מה את עושה במצב הזה? האם את משתבללת? האם את נכנסת לתוך הפלאפון? או אולי את בורחת לחברות? או אולי מציאות אחרת? האם היא מבקרת אותך כל היום? האם היא מתלוננת עליך כל היום? ומה אתה עושה כשזה קורה? האם אתה בורח גם אתה אל תוך הטלפון או לחברים או אולי לעבודה? סאטיר אומרת שאנחנו רואים רק את קצה הקרחון, ורבי נחמן אומר בואו להתבונן בנקודה השייכת לליבנו בעת הזאת. רוצים להכיר את מעגלי המריבה שלכם? רוצים לראות איך פועלים נכון וטוב יותר? אתם רוצים זוגיות מחוברת יותר? זה אפשרי. תנו לעצמכם, כי ראויים אתם. להתראות בפעם הבאה.